לאפשו. יורק, לא נותנים לו להשתחרר לזריקה, גייב יורק. מדר פנימה לקופרברג, דוחף ממנו את בלוסום גייב. מדר to שוחמן, טימור, טליפ זנה, who's now getting the ball. That's the passing ability of Yam Madar. So a great start on the website that Detroit Pistons want him back for next season. They drafted him, so they hold the rights. And here's Yam Madar. And another great pass by Madar. So give him the ball, give him some room to operate. Madar now against Bourdieu. French naturalized Israeli. Nice pass there. Beautiful assist. Did the same, but Elat with another turnover. And here's York to Upshaw. Good transition defense there from Elat. But Yam Madar with a beautiful assist. Probably having fun now. Yeah, that's looking like garbage time right now, yep, at this point in the game, the way they are playing. Madar finds Yonatan Moore. Not מפגרת הקורונה שלו. פרטי במינוס 7 עם מדר, כדור גדול לקופר ברג. אז ים מדר between York and Jones. מדר with a beautiful pass or with the rebound. Here's Yam Madar. Tyreek Jones looking to finish and he does with authority. יחד עם יאנג מדר, יונתן מור וטילמן שמקבל עכשיו כדור בצבע מסתובב ומניע. מגיע לעזרה, טילמן מצא את הכדור מקדימה, ים מדר קצת עוצר. ג'ונס מגיע לקחת בחסימה את בל, מקבל את הכדור וג'ונס! Shot over Tillman and Jerusalem are just out of sorts. Yam Madar now gets this. Beautiful dish to Tyreek Jones. For their first points, 2 minutes and 40 seconds into this game. There's Madar. Nice pass down to Jones with the tomahawk jam. Things are heating up. Madar feeling it, but adjusts down to Tillman. What a nice look by Yam Madar. עכשיו רוצה להגדיל את היתרון. מדר, יופי לג'ונס! פסק מט של דרוקר! ומסירה ענקית של מדר, מסירת פאולינג כזאת, מסירת הוק. ופתאום זה 9-3, והריצה התל אביבית עם שחקה. הכדור אצל טוקוטו. הנה מדר. יופי לטילמן. Has not scored in a while. And that's a beautiful decision by Yam Madar. יש לו את מרבל עליו, הוא מנסה לעבור אותו. מדר מוריד את זה לג'ונס, מצוין. מאכילים את האיש. יאם מדר. לטוקוטו. כל השאר. כן, כן. והלוואי ויהיה מעבר לים. משאיר כדור נהדר לטוקוטו! כל כך הרבה דקות בשם אותה מנוחה, בשם שאתה יודע, שאני צריך אותו פרש בחמש דקות האחרונות. רבע שלישי מתחיל, מסירה של איידנדורף, אשר לידיים של ים מדר, שלושה שניים בהתקפה מתפרטת של הפועל תל אביב, אפשו מגיע מאחור, ואפשו עם הקרש עושה את השתיים. כדור הולך לטילמן, פעולה ראשונה, לא מוצלחת, טלדן כותף את הכדור, גם ים מדר חוטף, ומניח שתיים. A long three by Stoll, not a smart play, but Yam Madar is there to pick the ball from McCollum. Wow! דיבלר, לא מצליח להעביר את הכדור הזה, אומר לי חוטף, והנה לימונד. אם הוא הולך עד הסוף ועושה נקודות, נס ציונה מפעילה, אבל איזה בלוק! איזה בלוק של ים מדר מליגה אחרת, ורוצה להניש בצד השני, משלים פה מהלך. Great game in the open game, you know, and that's something that they're trying to take advantage of. And look at Yam Madar. He is all over the place. Can't finish, but he created this. Way a little bit of momentum now. So Maccabi's looking for ways to score, which is not something we say a lot in Israeli league. And maybe this guy. Should be looking for Look at Yam Madar. How close he is to Scottie Wilson. He has to get a foul out of that. And he's not. Beautiful defense Crazy. There. If Yam Madar can defend... Wow. That closely, without fouling? וואו. תשמע, הנה ים מדר חוזר וחוטף את הכדור הזה. הגיעה פה קצת העזרה, ובסוף, ג'ונס, לא טוב.
עוד לא ראינו כדור של ג'יימס יאנג, ובינתיים אגדה, איזה חטיפה ים הדר, לוקח לו את הכדור, לא תראו הרבה שחקנים שחוטפים ככה לקיילב אגדה. מדר, עם הזריקה 2, ים מדר. בינתיים, באר שבע, לבל, אגדה, שוב לבל. לוקח? לא לוקח, מוסר, מדר, שומר על זיס, זיס, שנייה, אין זמן, אין כדור. יופי, ים מדר. גריפין. חטיפה נהדרת, ים מדר, כבר הולך. מתקרב, איזה יופי, הפועל תל אביב עושה את זה! ג'יימס יאנג, ותריעו למוסר שלו. גלאט, פריימו. מדר, פיקס איס פוקט. חוזר לקדנציה שנייה במדעי הפועל תל אביב. באמת שאפשר להגיד גם קדנציה שלישית, כי הוא התחיל את הקריירה שלו בבוגרים כעוזר מאמן. גם פה תל אביב בשנות ה-90 בטיים אפ שום. קאזנס. Nice back door, but look at that. מדר coming there with the steal. Just stuck his hand there at the last moment. קרביץ עובר על הקסקס. ים מדר עם החטיפה. גיל לוין יבוא לחסום. ים מדר משאיר יפה לטילמן. גדי. לא זורק, זליקוביץ' לא זורק, קלאר מאבד, יופי ים מדר, יוצא קדימה, ג'ונס עכשיו רעת במגרש הפתוח! וואו! מספרים לא רעים, הוא כבר על 12 עם 6 ריבאונדים, בינתיים גדי מגיע לקרס על, נותן כדור רע מאוד, עכשיו מתפרד את הצד השני, ברטימור לבד, כל הדרך אל הלאפ, בזקמן של טרוקר! האדומים 3-2 יתרון, בסוף שעון, אבנס, 4 שניות, 3 שניות, נכון, צריך לזרוק, צריך לזרוק, כל הססן צורק לו ליד שוט, ים מדר מדביק לו את הבלוק ויוצא קדימה, יש כבר את אפשו מתחת לסל, יהיו פה שתיים קלות להפועל תל אביב. ג'ייסון סינגרס מנסה לקחת את ים מדר פנימה, קצת תקוע, בכל זאת מרים את הזריקה, שוב ים מדר מדביק את המיני, thinking about the three. Nice ball movement from Colon. Madar with the block, Miles, and that's just a horrible looking three. זה מה שקורה שאתה עולה כל כך הרבה לחסום, הוא משנה זריקות כמו הזריקה האחרונה של ברט, של ים מדר. הנה עוד חטיפה של דודי, בוא נראה אם הוא לא מספיק כוח לסיים. לא, ים מדר עם החטיפה ודודי מיד אחר כך עושה עבירה. גול הולך לנימוד לוי, במגע במהלך הזה מול טוקוטו. איבוד כדור, יותר נכון חטיפה של ים מדר. סטול. It's a small ball league. So טוקוטו is defending חולון's five. Who is Maxim Dezao and great play. 40 שניות אחרונות ברבע הראשון. אדם עם מדר. מדר מול יאנג, חייב לקחת את זה כי הזמן נגמר, ומדר. ים מדר. מעיף את בן שימול מה... וואו, וואו. יוק, קובבר. מדר, הפעם מבטר על הזריקה. לא, ניקח אותה עם הסטפק הזה. עכשיו מדר מול דוברת. זה המצ'אפ שחיכינו לו. מדר יצטרך לעשות את זה לבד. מדר עם הספסור, עוצר, זורק עולה. יא מדר. Again, the sweet touch by Yan Madar, the mid-range jumpers, he's making them one after the other. 23 points for him today. One or the two, where do you think you see him being more productive? Well, I mean, he's definitely a combination guard. I'm not going to say that Scotty Williams is what we call him. The gear that comes to the first time in the field of Herzliya. מדר, סוף שעון, מדר עם הסבסוב, מדר עם הג'אמפ, איזה יופי, ים מדר. בוא נראה את מדר. הפועל מנסה לחתוך את הפער לחד ספרתי, מדר עם היידגר על הגב, עושה סל ועבירה. מברוק להרצליאנים. יתרון 19, זה לא ניצחון, זה בדרך לתבוסה. מדר, חצי מרחק, עושה 2 ומגיע לך. מדר שוב. חצי מרחק בזריקה הזו, אין וואן, ים מדר.
מסתיים מארבע, שמונה נקודות שלו. ים הדר בינתיים. ג'ונס. למדר. לוקח זריקה לא פשוטה, אבל ים הדר. 82% שלו בשתי הליכות האחרונות לקו הפכו לאפס. זה משאיר את ההפרש על חמש. יותר מזה ברבע הזה חיפה לא עשתה. באמת שכן, עשתה שבע לפני איזה שתי דקות. טיים. ים הדר לוקח זריקה קשה! שעון, דאו, מנסה, מכריח, מכתי, אפשו על הריבאונד, ים הדר, רץ קדימה, ים הדר, על הבאזר, ים הדר לשלום, יש לו את זה! ים הדר, סוגרת! לוקאס, קצת מחליק, לוקאס, מגלגל את זה, לא נכנס לו, טוקוטו ליורק, עוד מסירה למדר, מחזיר את זה ליורק, מצוין, זה חוזר למדר בפינה, יש לו! שלא מחליפים, אז הוא קפץ עליו, אבל זה היה מאוחר מדי. ריבוד כדור, אולי אנחנו מקבלים, זה דומה למה שקרה נגד הפועל חיפה, הנה ים מדר עם השטשה! But Schuchman mishandles the ball. Here's מדר, and he makes the three-pointer. מדר now with the three-pointer off the dribble. What else do people want to see before making a decision on this guy? Dribbler. Lemadar. Derek Lewis to turn the slash. Lemadar! Madar for three. Makes it. Jonathan Moore with the ball now. Just came in. Madar. Another three-pointer. But you need that ball to move around to other people and flow to keep everybody attacking, hungry. And that's the shot we want to see ים הדר take and make. הם יאבקו נגד הירידה. מדר פוגע. 26-12 third quarter. ים הדר is too quiet for הפועל תל אביב. Goes for the three and makes the three. רואים, אין גבוה שעומד באייפוס ועוזר. עוד ניסיון של מדר, הנה שלושה הראשונה שלו. Here it is, here it is. He's got... They're going after him. They go into the mismatch, but you make a switch with Oz Blazer, so it's really not that big of a mismatch. And ים הדר, we called for it, and he nails it. A good game in the EuroLeague against Valencia, scoring 14 points in 14 minutes. So Maccabi's, you know, they're dealing with that issue of finding chemistry as well. They obviously... מדר. Playing against what looks like good defense by McCollum. מדר for three. Beautiful shot. בוא נספור ביחד. 5, 4, 3, 2, 1. ים הדר לשלוש. ים הדר מסיים את זה עם שלוש נקודות גדולות ומעיף את היציב פה לאוויר. שוב אייטגר, קרוס אובר, אבל הוא מאבד. ברטימור יוצא קדימה, ממהר. ממהר. ים הדר לשלוש. ים הדר סולף. Beautifully done, ים הדר. ים הדר, המאסטרו של הפועל תל אביב, לוקח את זה, הוא מדייק, ים הדר, סל גדול. הגנות כאלה, אותו תרגיל, תסתכל, עם הגנות כאלה, שתי הקבוצות האלה בתחתית. טוקוטו, מדר, עכשיו מהפינה, או, ים הדר מתחמם. מאיר טפירו וגיא פניני ושחקנים, הלכתי על הישראלים שמכירים את האולם הזה, ולכן שלשה של ג'י פי טוקוטו זה לא משהו שרואים הרבה. שלשות של ים הדר רואים קצת יותר. מנהריה צחוק בדקות הללו. גילינסקי, שוב יורק חוטף. מדר רץ קדימה. מדר עם החדירה, מדר בימין, איזו חגיגה. For them, used to have another top Israeli player, Tomer Ginat, but he went to play in Paris. Here's מדר, and that's the great touch that he has with the glass there by מדר. Let's see מדר working against Zalmanson, and that's the soft touch. They've been making their outside shots with Philip. He mentioned how Paul Kaliv is depleted with their foreign players. Here's Madar again. Madar, מתחיל את התנועה קדימה. שלוש שניות, שתי שניות. Madar, עד הטבעת. אי, קרש, זה נכנס. ים הדר מנצח את הבאזר.
יש לו 9 נקודות ברבע. Nadal can't be too aggressive in fear of committing that fifth foul. Beautiful penetration by Yamadar from the line. Nadal trying to find his way inside. Does it, gets the basket and the foul. Yamadar just takes Huber to the basket. And benefits of his game. Enjoy to play with. And Nadal sees the bigger Zizic and the slower Zizic. Baseline fadeaway, tough shot, can't make it. And here's Nadal pushing the pace and laying it in. So Schuldebrand should have fouled, should have done something, try to, you know, get the charge, but he was just standing there. And Nadal provides some spark, and that will work. And Tyreek Jones is just a major force, and Nadal finishes the break with the end one. חושב שדוקי אוהב את הזריקה הזו. לא מבין למה כדור לא נכנס פנימה. אפילו שאתה בפינה, אתה עדיין לא קריס ג'ונסון. מחזיר למדר. מדר לוקח את אייזנדורף לתוך הסל, משתמש בגוף שלו. וואו. Last time he got a chance. Now again, מדר going against the big Othello Hunter, and you love to see that, you know, because that's that's a top European defender in Othello Hunter. Straight to the body, attacking. Timeout אחד של דרוקר. 33-30. כן, זהו. מדר מול תומאס, עם הסבסוב, ועם עוד שתיים. It's been great. Absolutely. Now playing in Spain. Yeah, מדר, beautiful play against a great defender like John D. פעם פעמיים, וגם זה לא נכנס, כדור חוזר, יא מדר עכשיו הוא לבד אל תוך הסל, מחליף ידיים באוויר. Earlier, but Timor doesn't take the shot, here יא מדר just goes all the way. Wow. That's the highlight of the game so far. Wow. מדר. מדר על מיצ'ל, איזה יוק. יוק. קילמן וג'ון קצת נועלים אחד את השני שם. הנה מדר, עכשיו לוקח את זה, מסתובב מדר, מחזיק את רגל הציר, ים מדר, איזה סל. And especially Tyreek Jones, once Tyreek Jones, I would say, Tillman is still on the court, headed to the bench, and ים מדר, you have to love his patience. כל הריבאונד. עכשיו ים מדר, אולי נראה ממנו קצת וירטואוזיות! ג'ונס לא יזרוק מחוץ לקשת, ים מדר דווקא כן, אבל לא עכשיו, הפעם הוא מעדיף את החדירה הזאת. וואו. I need to think points. If they just milk the clock but don't get a good shot, then they're in trouble. מדר, beautifully done. Gets the big on him. ספנסר וייס תכף יחזור. הנה ים מדר, הנה ים מדר, הנה ים מדר מול אמיר בל. הנה המסירה לטילמן, עם תומפסון. בורח ים מדר, אבל ספנסר וייס נצמד אליו. 5 שניות, 4 שניות, ים מדר יצליח, בטח שהוא יצליח. ים מדר, פסק זמן לבאר שבע.